מחר את מתחתנת, אז היא בטח רוצה ללמד אותך איך עושים סקס. נראה לך? היא שכחה מה זה. אמה, אני לגמרי משוכנעת שהחתונה שלך מחר עם תומאס הורטון היא טעות בסדר גודל כל כך פטאלי שתגרום לך הרבה צער בהווה וחורבן מוחלט בעתיד. אני לא מאמינה. אמא שלי לא באה לחתונה שלי. אני בהיריון. לא הבנתי. אם את לא מתכוונת לשמוח בשבילי עכשיו, אני ממש אכעס. מה יהיה איתי? מי ירצה לצאת עם סבתא? גם את היית בהיריון, לא? לא במודע. אמא, את מתקשרת אליי ב7 בבוקר, את מאשימה אותי שאני עושה סמים, שאני בוגדת בבעלי. מה, את לא? לא, אמא, אני לא. זה גם מה שחשבת על אבא? שהוא חצי הכוס הריקה? מה אני אמורה להגיד? שאני מבינה שקשה להתאפק ולא לצרוח כמו משוגע, שאתה קופץ למים קרים וקופות לך הביט. יש את הקטע הזה של ארוחת הערב השנתית של נאסא בבית הלבן, והתלבטתי מי ללכת. כי אם אני אגיע עם אחת הבחורות הרגילות שלי, אז ישר כל האנשים של החברים שלי יתחילו עם התקפי הקנאה שלהם. אז שאלתי את עצמי אם אני מכיר מישהי מספיק זקנה בשביל שזה יראה להם בסדר. והיחידה שיכולתי לחשוב עליה זאת את. מה, בשביל לשבור את הקרח? לא, בשביל להעמיס את המקל שתקוע לך בתחת. אם את רוצה להשכיב אותי, אורורה, את צריכה רק לבקש. אני יושבת לי כאן בבית וחושבת שבעצם אף פעם לא ראית את הרנואר שלי. את המה שלך? על מה את מדברת? אני מזמינה אותך לראות את הרנואר שלי. את מזמינה אותי למיטה, אורורה? מה אתה חושב שאתה עושה? לידיעתך, אני סבתא. מי היה מאמין שבסופו של דבר הסתבר שאתה בן אדם?